wake up. Today's gonna be a good day. וואו, אומייגאד. יואו! אני מתרגשת. היי! וואו, כמה זמן לא התראינו. מה נשמע? כן, אני חיה, אני כאן, הכל טוב. וואי, איזה מוזר לי לצלם לכם אחרי הרבה זמן שלא צילמתי לכם, כאילו, שלא דיברתי כזה למצלמה אליכם, שלא תקשרתי אתכם. זה היה לי ממש מוזר. תחשבו על זה שאני רגילה לקום בבוקר, לצלם, לערוך את הסרטון ופשוט להעלות אותו, ואתם יודעים, גם לדבר איתכם באינסטגרם, להעלות לשם תכנים, לטיק טוק, ופתאום נעלמתי. פוף! אני התגעגעתי אליכם, אחו שקשוקה, אתם לא מבינים כמה. אני כאילו ממש חשבתי על הרגע הזה שאני פשוט אשב ואדבר איתכם. כאילו, אתם לא יכולים עכשיו לענות לי כי אני מדברת למצלמה, אבל אני אשמח לקרוא את מה שתכתבו בתגובות, ואני אשמח לענות לכם ולסמן לכם לבבות, ואתם לא מבינים כמה שחיכיתי לרגע הזה. אז מאיפה להתחיל? אני לא יודעת בכלל אם שמתם לב שנעלמתי לתקופה לא קצרה. נראה לי הפעם האחרונה שהעליתי ולוג לפני חודש? בחמישי במאי, ואנחנו כבר ביוני, הרבה זמן. דבר ראשון, מעניין אותי לשמוע אם בכלל שמתם לב שנעלמתי מכל הרשתות החברתיות, או שממש כזה לא שמתם לב לזה, וזה מפתיע אתכם בכלל למה אני מצלמת סרטון של למה נעלמתי. מודה שזה כן ירגש אותי לשמוע אם שמתם לב, כי נראה לי כל בן אדם היה רוצה שישימו לב אם הוא נעלם, אם הוא בסדר, אתם מבינים אותי? נכנסתי לאינסטגרם, לטיק טוק, ליוטיוב, ראיתי את התגובות, כאילו את כל ההודעות שרשמתם לי, ווואו, זה ממש ריגש אותי לראות שמלא מכם כן שמתם לב. גם אפילו חברים ומשפחה סיפרו לי ששאלתם אותם מה קורה איתי, והרגשתי ממש טוב עם זה שאתם דואגים לשלומי, כאילו, זה כיף לדעת שאכפת לאנשים ממני. מן הסתם, כאילו, כמו שלי אכפת מכם, ובאמת שרציתי כל כך לדבר איתכם, אבל לא יכולתי. אז עכשיו הגענו לרגע הגדול, ועכשיו אני יכולה סוף סוף ככה להוציא את זה החוצה. הייתם כל כך חסרים לי. באופן כללי, היוטיוב, העבודה שלי, אני כל כך נהנית מלעשות את מה שאני עושה, וזה היה לי חסר ברמות שאתם לא מבינים. אבל מצד שני, לפעמים צריך קצת, אתם יודעים, לצאת מהשגרה. וזה היה חשוב שאני ככה אעשה הפסקה בשביל משהו אחר. וואי, אני מרגישה קצת חיה בסרט עם זה שאני עושה ולוג שקוראים לו לאן נעלמתי, כאילו, זה טיפה כזה לחיות בסרט, כזה, כן, אז בטח מעניין אתכם לשמוע איפה אני וזה, אבל לא, כאילו, אני מרגישה שאני חייבת לכם לא מעט הסברים, כי בואו, אני משתפת את החיים שלי, אני מראה לכם מה אני עושה, מה אני חושבת, אני חושפת המון דברים אישיים, אני בעצמי, כשצפיתי ביוטיובריות שאהבתי ופתאום הן נעלמו, אז מן הסתם תהיתי לעצמי מה קורה כאן. בסוף אני מרגישה שהיוטיובריות שאני צופה בהן, אז הן כמו חברות שלי. כאילו, מן הסתם שאנחנו לא באמת חברות, הן לא באמת מכירות אותי, אבל אני כן מגיבה להן, ואני כן צופה אדוקה בתוכן שלהן, ואני יודעת עליהן המון דברים, ואני מרגישה שיש לי קרבה אליהן. אז כן הייתי רוצה לשמוע מה קורה, כאילו, דברו אליי. וככה אני מרגישה איתכם, שהקרבה שלנו היא אמיתית. אני לא יכולה עכשיו לזייף לכם משהו. מן הסתם שיש דברים שאני שומרת לעצמי, ואני לא חושפת הכל ברשתות. והיופי בכם זה שאתם באמת מכבדים את זה. אני מרגישה שהקשר שלנו הוא אמיתי ולא כזה חרטה. שבאמת אכפת לכם ממני, ולי אכפת מכם. כאילו, שזה לא, זה לא הצגה. פשוט כיף לי שאתם מבינים, ותמיד תומכים. מן הסתם, כשעשיתי טעויות, אז העמדתם אותי במקום, למרות שלא חושבת שהיו לי דברים כאילו דרמטיים, אבל אנחנו משפחה. לא משפחה באמת, אבל אתם יודעים, כזה מטאפורה. ודי, די, תגיעי לפואנטה. יש לי קטע כזה, אתם יודעים, אני עוברת מנושא לנושא לנושא. אני חושבת שזאת ההפסקה הכי גדולה שעשיתי אי פעם מהרשתות החברתיות, שממש כזה לא הפעלתי באף פלטפורמה. חלק מכם חשבתם כל מיני דברים ושלחתם לי הודעות כאלה, שאמרתי, אוקיי, אני חייבת לעשות סדר. הדבר הראשון שלא מעט חשבתם ושלחתם לי כזה, מה, מיכל? את פורשת מהיוטיוב? את פורשת מהרשתות החברתיות? אז לא, אפילו רחוק מזה. אני נשארת בתקווה.
תקווה שלעוד הרבה זמן, כל עוד אני נהנית מזה. ברגע שאני לא אהנה מליצור תוכן ברשתות, אז אני אפסיק. כרגע האהבה הכי גדולה שלי זה יוטיוב, וזה יישאר ככה, אני מקווה, אמן, בעזרת השם. הדבר השני שלא מעט מכם חשבו, זה שאני וניקיטה נפרדנו. והאמת שזה לגיטימי שתחשבו ככה, כי חס וחלילה, אם הייתי עוברת פרידה, אז הייתי רוצה כזה להתנתק מכל הרשתות, ולקחת זמן לעצמי, להקל את זה. אבל זה לא המצב, אני וניקיטה עדיין ביחד, והאמת שהכל הולך איתנו מעולה. אז הדבר השלישי שחשבתם, האמת שמלא חשבו את זה, שאלתם אם אני בתקופה רעה, אם אני עצובה, אם הכל בסדר איתי, פיזית, נפשית, אז אני יכולה להגיד לכם ברוך השם שהכל מעולה. אני באמת מרגישה אש על הגולש. הגענו לדבר האחרון שיחסית הרבה מכם ידעתם, או יותר נכון גיליתם. מי שכן שמע את השמועה, אז כן, זה נכון, אני חזרתי מהמרוץ למיליון. והאמת שאני לא יכולה לדבר על זה בכלל, כאילו לרמה שאני לא יכולה להגיד לכם אפילו מילה אחת על זה, אז מתנצלת שאני לא יכולה לדבר על זה. זה למה נעלמתי, בקיצור. ואני שמחה לחזור ולהמשיך להפתיע ציץ בתכנים, כי יש לי כל כך הרבה רעיונות לסרטונים וולוגים, ובעתיד יהיו גם דברים הרבה יותר ענקיים. ואני לא עכשיו סתם רוצה להגיד לכם, כמו שכל היוצרי תוכן אומרים, אומייגאד, יואו, אתם לא מבינים איזה הפתעות אני מכינה לכם. לא, ממש לא. זה באמת דברים שפעם ראשונה אני אעשה ועלה ככה ליוטיוב, לאינסטגרם, לטיק טוק. אז אתם מוזמנים כמובן, אם אתם רוצים, לעקוב אחריי גם שם. אני הולכת לעלות לשם דברים שאני לא מעלה לכאן, ליוטיוב, וגם לעדכן כל הזמן בזמן אמת. ואתם מוזמנים גם לרשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון אם אתם רוצים ככה לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש. אני הולכת לחזור לערוץ הראשי, סוף סוף, ברוך השם, מה זה, כמעט שנה שלא העליתי לשם. טוב, הגזמתי. אז עכשיו אני הולכת לחזור ברבק ולצלם לכם מלא ולוגים. גם עכשיו החופש הגדול, אם אני לא טועה. בכל מקרה, אז לפני שאני אעלה לכם ולוגים חדשים ועדכניים של מה שקורה איתי עכשיו, יש לי 3 ולוגים שצילמתי לפני שיצאתי למרוץ למיליון, ולא העליתי לכם אותם. אני לא הולכת לזרוק אותם לפח, כי אני כן חושבת שהם מעניינים. אז אחרי הוולוג הזה יעלו 3 הוולוגים ככה בהדרגתיות, של לפני שלקחתי הפסקה בעצם. ומי שרוצה לראות ולוגים יותר עדכניים של מה שקורה היום, של אחרי, אז זה יעלה ממש אחרי 3 הוולוגים האלו. וכדי שתשימו לב מה ישן ומה חדש, אז הוולוגים הישנים, יש להם את הפתיח והסגיר הישנים, כאילו אלה שעד עכשיו היה. ובוולוגים החדשים אני אכין לכם פתיח וסגיר חדשים, ככה שנעשה קצת רענון, אז ככה תוכלו לזהות מה קרה לפני ומה קרה אחרי. ואני שוקלת אם להחליף גם תמונת פרופיל וקאבר, אני לא יודעת, תגידו לי, כדאי? או להשאיר את מה שיש? טוב, די, זה ולוג, זה לא חפירות עם מיכל. טוב, אתם הולכים לסנוע אותי, אבל אני הולכת לעשות עכשיו טאמבנייל דרמטי. כמו כל יוטיובר שנעלם למלא זמן ואז עושה כזה טאמבנייל כזה. אני לא יכולה, זה קורא אותי. מה אני אעשה? אני יוטיוברית. כל יוטיובר בעולם בטאמבנייל. לא תאמינו! או ככה. סתם לא. זה לא. בדיוק קיבלתי משהו שחיכיתי לו מלא זמן. אני הולכת לעשות את זה עכשיו, לא אכפת לי מה. קיבלתי אודישן לתפקיד בסדרה, ובא לי את זה. אני עכשיו הולכת ללמוד לתפקיד, צריכה לשנן טוב את הטקסט, כי יש פה מלא טקסט. יאללה, אני חוזרת לעשות אודישנים. זה אודישן מצולם, ויש לי כמה ימים ללמוד לזה, אז יאללה. ננסה, גם אם זה כן וגם אם זה לא, הכי חשוב זה תמיד לנסות. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'll ever stop it. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. ארוחת בוריים, גם בוקר וגם צהריים. די!
Later. ניקיטה אמור לחזור מהעבודה עכשיו ובא לנו לצאת לחדר כושר להתאמן ביחד. אני ממש אוהבת לעשות כושר, אני לא חשבתי שאני אי פעם אגיד את זה. כשהייתי בקרבי אז מן הסתם שאהבתי את זה כי זה היה חלק מהתפקיד, ובשנים האחרונות אתם יודעים הפסקתי לאהוב את זה, ועכשיו שבתקופה האחרונה חזרתי לזה אז אני ממש נהנית. תמיד שאני חושבת שיצא לי הקוקו המושלם, בום! אתם רואים את השוונץ הזה? יאללה, למי אכפת? אני במילא הולכת להזיע את החיים שלי. גו, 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 גו. סיימנו את האימון, חזרנו הביתה, ניקיטוש מבשל, מכין מוקפץ, ואני אהוב להתקלח. One hour later. Yummy in my tummy, girl. אני אוכל עכשיו ארוחת ערב, ואני אראה טלוויזיה, וזהו, כאן אני אסיים את היום שלי. אתם יודעים, ללכת לישון, וזה ענייני. למה אני כל הזמן עושה ככה? די. בכל מקרה, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. התגעגעתי אליכם מלא, כבר אמרתי את זה, לא משנה, רציתי להגיד את זה שוב. ביוש. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'ma be fine.